כמה שנים אתם ממשיכים ושומעים את התוכנית שלנו. אנחנו תמיד מודים לכם על הפרסום ועל השמיעה ועל הביקורת ועל כל מה שאתם עושים כדי שאנחנו נוכל להמשיך את התוכנית שלנו, תורה וטעם לטינית. היום אנחנו נמצאים ארבעתנו, הרבה חיה רובנבקר, דיקן של בית מדרש של שכטר, על שם שכטר, הרב מיכאל, רב של קהילת אשל אברהם בבאר שבע, והרב גוסטבו גרינצווייג, רב של קהילת אמיתי ברעננה. היום גוסטבו במחנה עם הנוער שלו, ואני פביאן סיידנברג מקהילת אות בהדר בכפר סבא. כן, אנחנו פחות או יותר בכל ישראל, ירושלים, כפר סבא, רעננה ובאר שבע, כן. והפרשה שלנו, פרשת השבוע, זאת ראה. יש המון נושאים בפרשת השבוע בראה. אני בחרתי כדי להתחיל את הדו-שיח בינינו עניין של נביא שקר, כן? מי הוא נביא שקר ומי הוא נביא אמת? ואני עשיתי השוואה כמה דקות לפני שאנחנו התחלנו להקליט, מי הוא מנהיג שקר ומי הוא מנהיג של אמת. איך אני מודד את האמת ואת השקר? אני חושב שבתקופתנו אולי היינו מודדים כמה אנשים היו ממשיכים אחרינו, כמה אנשים מצביעים בעדנו, כמה אנשים יושבים בקהילתנו, כמה אנחנו מוכרים מה שאנחנו יוצרים. אם אנחנו אנשים חשובים, אז מוכרים למאות אלפים, עשרות אלפים, מיליונים, כן? צופים ושומעים. ואם אנחנו לא מוצלחים, אז 10, אין לנו כסף, אין לנו ניצחון ציבורי, אנשים לא ממשיכים עלינו, לא מצביעים בעדינו, אז אנחנו אנשי שקר, כן? אנחנו לא קיימים, אנחנו לא אנשי אמת. ההגדרה של נביא, המון פעמים הייתי יכול לחשוב, אני ואולי אתם ששומעים וצופים את התוכנית הזאת, שנביא שקר הוא מי שאומר משהו שהולך לקרות וזה לא קורה. ונביא אמת הוא מישהו שאומר, הנה ספרד ינצח במונדיאל והוא ינצח. אז הנה, הוא נביא אמת. מי שאמר משהו אחר הוא נביא שקר. הגדרה לפי תוצאות, מה שהיינו קוראים בארגנטינה רסולטדיסטה. זה כאילו זה רק חשוב התוצאה, הרסולטדו. ונביא אמת, נביא אמת זה מי שאומר מה שיקרה, מה שיקרה. התורה בכלל לא מגדירה כך, אלא התורה מגדירה נביא אמת כמישהו שמביא וממשיך את תורתנו ואת המסורה שלנו וממשיך עם דברי אלוהים, כן? ונביא שקר הוא מישהו שאינו ממשיך. אפילו בתורה כתוב בפסוק הראשון, כי יקום בקרבי, בפסוק הראשון, בפרק י"ג פסוק ב', כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום ונתן עליך אות או מופת, ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, כן? ואז הנה, פשוטה, תוצאות. הוא אמר, זה יקרה, אני אראה לכם שאני צודק, והוא צדק. ולכל זאת הוא נביא שקר והוא נביא אמת. אני אתן דוגמה קטנה, הרבה פעמים יש רבנים ממנו, רבנים מהתנועה שלנו, מתנועות אחרות, שכנראה מוצלחים, שיש להם הצלחה גדולה, ויש כאלו שאולי אין לנו הצלחות כל כך גדולות. השאלה, מה פירוש להיות רב אמיתי או רב לא אמיתי, נביא שקר או נביא אמת, מנהיג אמת או מנהיג שקר, או מנהיג שקר. הנה הרב החיה, ladies first הפעם. אז אני מקווה ששומעים אותי, יש קצת רעש מאחורי. אני חושבת שזה, תודה הרב פביאן על השאלה, כי אני מודה שלא חשבתי על זה אף פעם קודם, באופן הזה שאני הולכת להגיד, אבל בעצם מתחדד לי, מאיך שאתה שואל את השאלה, מתחדד לי
שבכלל נביא שקר לא קשור לתוצאות, כי כמו שאתה אומר, מישהו יכול להגיד דברים שבאמת מתממשים, והוא יהיה נביא שקר, מישהו יכול להגיד דברים שלא מתממשים, כמו שאתה ציינת קודם כשדיברנו, יונה הנביא, וזה לא מתממש, ואנחנו לא אומרים שיונה הנביא הוא היה נביא שקר בגלל זה. זאת אומרת, בעצם השקר או האמת זה לא עניין של התוצאה, זה עניין של התוכן. אגב, זה גם הגיוני שזה לא עניין של התוצאה, כי כמו שספר יונה מראה לנו בעצם, אם היה יכול להיות מישהו שבא ואומר, הולך לקרות ככה וככה, וזה לא משנה מה אתם תעשו, ואין לכם שום שליטה על האירוע הזה, וגם אם תחזרו בתשובה לא יעזור כלום, יקרה ככה וככה, אז זה דטרמיניזם מוחלט, ואין פה שום בחירה חופשית, וזה לא יכול להיות שהמערכת האלוהית, שהנבואה היא חלק ממנה, בעצם תעבוד ככה. זה לא מסתדר בכלל עם שאר מה שאנחנו יודעים על איך שאלוהים רוצה שהעולם הזה יתנהל. אז באמת, ואני חושבת שבאמת הפסוקים לא מדברים על התוצאה, זאת אומרת, הם מציינים את התוצאה כאיזשהו סימן, אבל בעצם הפסוקים אומרים לנו באופן די מפורש, שאם האדם אומר לך משהו שהדבר הזה הוא שקרי, אז אל תעשה את זה. אם הבן אדם מראה לך מלא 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 ניסים ונפלאות, ואותות ומופתים, ומשכנע אותך בגלל האותות ומופתים האלה אתה צריך ללכת אחרי אלוהים אחרים, כן, הנביא אומר לך, ניתן לך אות ומופת, והוא אומר לך, נלכה אחר אלוהים אחרים, אשר לא ידעתם ונאהבתם, אל תעשה את זה, אל תקשיב לזה, למה? כי ברור שזה שקר. כאילו, אתה יודע שזה שקר. א', יש פה קריאה להפעיל שיקול דעת, כן? אם יבוא אליך מישהו ויגיד, בוא נלך לעשות משהו שלא צריך לעשות אותו, שאתה יודע שלא צריך לעשות אותו, כן? בוא נלך לעבוד אלוהים אחרים, אתה יודע שלא צריך לעבוד אלוהים אחרים. אז מה זה משנה? איזה דברים מדהימים הוא יראה לך? אתה תפעיל שיקול דעת, תחשוב בעצמך, אל תעשה את זה. זה נביא שקר. נביא שקר לא נותן תוצאות שקריות, הוא מביא בקשה שקרית. הוא מדבר שקר על המציאות, הוא מדבר שקר על האמונה שאתה יודע מה הדבר הנכון, את יודעת מה הדבר הנכון, בלב שלך את יודעת. ובא מישהו וכאילו מביא עדויות והוכחות וזה וזה וסרטונים אבל את יודעת בלב שלך שהדבר הזה הוא לא, משהו פה לא נכון. זאת נבואת שקר. נבואת שקר זה לא על התוצאה, זה על הבקשה עצמה, זה על הפרשנות עצמה, על המציאות, וזה דבר סופר רלוונטי, אני חושבת, שאתה מביא לנו את הדבר הזה עכשיו, כי אני חושבת שאנחנו מוקפים בנבואות שקר כאלה. לא כי, לא יודעת מה יקרה בסוף, לא יקרה בסוף, אבל אנשים שמפמפמים לנו את הראש עם שנאה ועם הסתה ועם דברים שאנחנו יודעים שהם פסולים. אנחנו יודעים בלב שלנו שהם פסולים. אבל הקריאה פה בתורה היא, אל תיתן לדבר הזה להכריע את איך שאתה תתנהל, כי תדע בלב שלך שזה שקר, זה לא דבר שצריך להקשיב לו. ואני חושבת שזה באמת נורא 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 מאתגר לנו היום לדעת מה כן, מה לא, מה פייק, אבל כאילו, אני חושבת זה דווקא קריטריון די טוב להגיד, יש לך משהו בלב, תדע בלב שלך, כן, הפסוקים ממשיכים אומרים, מנסה אדוני אלוהיכם אתכם, לדעת הישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. זה ניסיון של אלוהים לדעת מה יש לכם בלב. האם בלב יש לכם את הטוב ואת האמת, או שאתם אבודים, ולכן אתם מקשיבים לכל מיני שטויות שכל אחד מבקש מכם לעשות. אם אפשר להמשיך מהנקודה שעכשיו סיימת, הרב חיה, כי בהמשך למילה שהשתמשת קודם, הרב פביאן, על זה שאמרת רסולטדיסטה, כמתוצאה, אני חושב שדיוק הפסוק שאמרת עכשיו, זה כן תוצאה. בעצם העניין של המבחן, יש פה תוצאה, אפילו יש שתי תוצאות, נראה לי. קודם כל, מה שאמרת עכשיו, הרב חיה, כי מנסה אדוני אלוהיכם אתכם לדעת, אישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם, והתוצאה השנייה היא בעצם
מה הנביא שקר רוצה? הנביא שקר, בשביל כמו שכתוב בהמשך, אחרי כמה פסוקים, כתוב, להדיעך מן הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיך ללכת בה, והערת הרעה מקרבך. זאת אומרת, יש פה זה תוצאה. לכן, נכון שהשאלה היא שאלה במקום, שאלה חשובה ביותר אפילו, אבל היא מסוכנת. היא שאלה מסוכנת. כי בעצם, מה זה הנביא שקר או נביא רע? הוא נביא, כי הוא מביא את הדברים, יש תוצאות, אולי יש אותות ומופתים, אני מזכיר לכם שחרטומים בהתחלה גם הפכו את המקלות שלהם לנחשים ולתנינים, לא יודע מה. כאילו, יש אנשים שיכולים אולי לעשות דברים שאנחנו חושבים שזה רק אלוהים, אבל אין מה לעשות, יש אנשים שמצליחים. ובכל זאת, איפה הטוב או הרע? איפה העניין של נביא שקר או נביא אמת? לפי המטרות. אם הנביא מוביל אותך לכיוון של הטוב לפי הביאור מילים של הקדוש ברוך הוא, אז הוא לא נביא שקר, הוא נביא אמת. ולמה אני אומר שזה מסוכן? כי אני בטוח, ואני לא מדבר על רב חביין, על רבנים אחרים, בוא נגיד אנחנו, אחד מכם, אוקיי? אני חושב שאני עושה את הדברים מהלב, אמונה שלמה, שאני עושה את הדברים הנכונים, אוקיי? לפי הדרך של הקדוש ברוך הוא, לפי הדרך שהוא קבע לי. והמטרה שלי זה להוביל את כל הקהל שלי, אם זה גדולים או קטנים, כמו עכשיו במחנה שלנו, שאנחנו נמצאים, הנה, זה לא המקום הרגוע שלי, הרגיל, כמו שאתם רואים, צופים יקרים, אני בקיבוץ חנתון, עם 60 צעירים מהקהילה שלנו, וכל פעם שאני אדבר איתכם, ודווקא הנושא שלנו זה שמע ישראל במחנה, ואנחנו כל הזמן על שמע ישראל, ולומדים על הפרשיות, ומה אפשר ללמוד מההכרזה הזאת, ואיך מבינים את שלושת הפרשיות, זה נהדר, אבל יכול להגיע רב אחר, אולי של זרם אחר, ויכול להגיד לי, הלו, אתה נביא שקר. מה אתה אומר להם? מה זה ההשקפה שלך? מה זה הכיוון שלך? איזה סוג של רב אתה? מה, אתה מודרני? אתה רפורמי? מי אתה בכלל? אוקיי? וזה קרה. מה, לא קרה? בטח שקרה. אתם לא זוכרים לפעמים שפתאום שיש ויכוח עם הרבנים דוסים, רבנים אולי ליברליים יותר מהרפורמה או מהתנועה המסורתית, שלפעמים אנחנו מגיעים לפרשת של שני בני אהרון, פרשת שמיני, כן? שני בני אהרון שפשוט נהרגים אחרי שהדליקו אש זרה, ומה הם אומרים? לפי הפרשנות שלהם, מי הנביאי שקר? אנחנו. ואנחנו לומדים אותו דבר הפוך. בגלל זה אני אומר, זו השאלה היא מאוד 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 מסוכנת. כי ברגע שאתה מתחיל למדוד מה זה נביא שקר, אז אתה מוצא מהנקודה שאם האמת אצלך, אז השקרן הוא השני. וזה קצת מסוכן. כי אני בטוח שאני לא שקרן. אני בטוח, קודם כל אני לא נביא. אבל אם אני מנסה להיות מחנך, מורה, להוביל את האנשים מכל הגילאים, לא משנה, לפי הדרך התורה, לפי הפרשנות, איך אני מבין את התורה, לפי הפרשנות של היהדות המסורתית, אז אני לא נביא שקר, אני נביא אמת, אמת בריבוע בוע אפילו. אבל זה מאוד קשה, כי יש בטח אנשים שלא חושבים כמוני. אז העניין זה שהפרשה הזאת היא מאוד מאתגרת, השאלה שלך רב חביין מאוד מאתגרת, אני ממשיך, אני לא יודע אם יש לי תשובה, אבל אני בטוח שאני יכול גם לחדד את השאלה הזאת לנצח נצחים, ועדיין להרגיש שהשאלה היא מאוד מסוכנת. עד כאן דבריי מקיבוץ חנתון. שאלה מורכבת, באמת, אני חייב להגיד. כל הזמן הזה אני שומע אתכם ומנסה קצת להבין איפה אני בכל הסיפור הזה. ויש לי את ההרגשה שהדרך היחידה שכל הסיפור הזה של נביא שקר, אני מוצא בו משמעות גם בשבילנו היום, שיש בזה, אם אני לוקח את זה ממש בתור סוג של מודל, איפה כשהתורה אומרת נביא השם, או שמזמין את האנשים לעבוד את השם, אז אני מתרגם את זה בתור ערכים חיובים, וכמובן שם השאלה הגדולה, זה בדיוק מה שהרב גוסטבו אמר, הערכים שחיובים בשבילי, לא חיובים בשבילך, אבל כי אני חושב שכולנו כן נסכימים על זה של התוצאות, כלומר אם יש מנהיג מצוין שהוא מאוד מצליח, ולצערי יש לנו הרבה כאלו בארץ, אבל הוא מחנך
לערכים שאני מאוד לא מסכים איתם, כמו קנאות, כמו גזענות, כמו שנאה לאחר, והוא עדיין מאוד מצליח. בשבילי זה נביא שקר. אבל אני בטוח שהוא יסתכל עליי, והוא יחשוב בדיוק אותו דבר. הקושי, כמו תמיד, זה להגדיר מה זה דבר השם. מה זה הנביא שקורא לדבר השם, לעבודת השם, מה זה מי שקורא לעבוד את הבעל, מה זה, איך שאנחנו נבין את המושג הזה. הדרך היחידה שאני יכול לפתור את זה, זה פשוט דרך אחת העקרונות שלנו, של פלורליזם, ולהגיד, אני חייב להסכים או להבין שאני לא בעל האמת. לי יש את האמת שלי, יש את הערכים שלי, ויש את להבין את העולם שלי, אבל אני חייב להגיד שמאוד יכול להיות שאולי גם האחרים שלא חושבים כמוני, שיש אצלם את האמת. לי אין את הטלפון ישיר לקדוש ברוך הוא, כמו שלהם אין את הטלפון ישיר לקדוש ברוך הוא. כמה הם חושבים שיש להם, אבל אנחנו יודעים שאין להם. ואני נמצא ב400 שלי, ואני מחנך ומלמד ומביא את בין מרכאות כמובן, נבואה שלי. ומי שרוצה לשמוע, אז שיבוא איתי, ואני מאוד מקווה שאני עושה עם מצליחים בין הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו מזהים נביאי שקר? יש בכל זאת אולי כמה טיפים, כמו שכל מי שלמד קצת על פיתוח של כת, אולי למד דברים, כשמבקשים ממך להתרכז במשפחה, או שמבקשים ממך לתרום בצורה מוגזמת לקבוצה, אז יש דרכים כן להבין מי זה נביא שקר, מי בעצם מנצל אותך ולא רוצה להדריך אותך. אבל בין אלו שמנסים למצוא את האמת בעולם עם ריבוי קולות, קטונתי. ואני רק יכול להגיד, לי יש את הדרך שלי, איך שאני מבין את דרך השם, ואני מקווה שמי שרוצה לבוא איתי, שימשיך לבוא איתי. עד כאן. הנה, אני מודה באמת לשלושתם, ובאמת אני חלקית מסכים עם גוסטבו, וחלקית אולי יותר גדולה איתך, מיכאל, במה שאמרה חיה. בוודאי שהאמת הוא חותמו של הקדוש ברוך הוא, ולנו יש אמיתיות קטנות, כן? באותיות קטנות. האמת הגדולה הוא חותמו שלו, ולא שלנו. שלו ככה, שלו, בגדול, של אלוהים. ומצד שני, אני מבין שיש כמה דברים שאי אפשר להתווכח, כמו שאתה אמרת. אולי זה דרכנו, אבל לא דרך אחרים, אבל קשה לי לקבל שדרך הקנאים, כאן דרך הצלחה בלי גבולות, בלי איך להגדיל, הצלחה כלשהי, בלי לשים לב על הדרך, קשה לי הוא הדרך הנכונה, אבל מצד שני, שמעתי את גוסטבו והוא צודק, אז אני מודה על כל הוויכוח, מודה על התשובות שקיבלתי ושקיבלנו, אנחנו כצופים וכשומעים, והנה, תודה לכם. תודה לכם, תודה רבה פביאן בגלל השאלה, תודה רבה חיה, שהנה חוזרת עלינו, תודה רב מיכאל, תודה לכם צופים יקרים ומאזינים, לא שומעים, מאזינים יקרים, שאתם איתנו כל שבוע. מאזינים. נכון מאוד, הנה, למדנו מילה חדשה, הנה, אנחנו תורה בתם לטיני וגם אולפן עברית, זה מצוין, ככה מתכוונים. אז שיהיה לכולנו המשך ערב נעים, יום נעים, וכמובן שבת שלום לכולם. להתראות. שבת שלום. ביי, צ'או.